עכשיו לסיפור הזה, צה"ל הקים מתחם מבודד גבעת בידוד לכ-20 נערי גבעות מהשומרון שנחשפו לחולי קורונה מאומת. הוא מספק להם מיטות, מזון ואפילו בית מדרש מאולתר שהוקם במקום. כתבתנו בשטחים כרמל דנגור, את מפרסמת בפעם הראשונה את הסיפור הזה. כן, מערכת הביטחון חיפשה בימים האחרונים פתרון עבור כ-20 נערי גבעות שנדרשו לבידוד אחרי שנחשפו לחולי קורונה. אותו חולה, אגב, נער גבעות אחר, הכניס גם את אלוף פיקוד מרכז לבידוד. אנחנו מדברים, מיכל, על נערים מגבעות באזור יצהר שבשומרון, שם נרשמו תקריות אלימות נגד כוחות הביטחון, הזכיר יידוי בקבוקי תבערה לעבר כוח משמר הגבול רק לפני שבועיים. תחילה חשבו לבודד את אותם נערים במלון בירושלים, אחר כך במתקן הכליאה סהרונים שבנגב. לבסוף, צה"ל החליט להקים מתחם אוהלים מבודד, במיוחד בשבילם, במצוקי דרקות במדבר יהודה. הוא מספק להם מזון, מיטות, ציוד, ואפילו הקים עבורם בית מדרש במקום, גבעת הבידוד שהקים צה"ל עבור נערי הגבעות. תודה רבה, כרמל, על הדיווח הזה.